אוקיי, מה שאנחנו נעשה עכשיו זה התעסקות בתור קדימויות, נעבור על חלק הזה, שוב, כלומר אנחנו עדיין בערימה אבל, והשאלה תגיד לנו את הדבר הבא. בתוך, כשעושים מקס היפ אינסרט, אז אחת מהשורות שם מכניסה את הערך מינוס אינסוף. בוא נסתכל שנייה. מקס היפ אינסרט, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו נסתכל שנייה על, אוי, שנונח לי, על מקס היפ אינסרט, כן? אז איך האלגוריתם נראה? הנה הוא פה מולי. הוא נראה ככה. שורה ראשונה אומרת היפ סייז, משנה את ההיפ סייז של A, כן, עבור A ואיזשהו key. שורה ראשונה לוקחת את ההיפ סייז של A, של המערך שלנו, ושמה בתוכו היפ סייז של A ועוד אחד. שורה שנייה לוקחת את A במקום האחרון של הערימה, כלומר היפ סייז של A, ומכניסה שמה מינוס אינסוף, ועל זה שואלים למה אנחנו מכניסים פה מינוס אינסוף. ושאלה, והשורה האחרונה, אנחנו קוראים להיפ אינקריס קי על A על היפ סייז של A ועל קי. עכשיו שימו לב שמה אנחנו שולחים בעצם לאינקריס קי? אנחנו שולחים פה את N, את המקום האחרון בערימה, כן, ששמנו בתוכו את מינוס אינסוף. עכשיו, כדי להבין למה שמנו פה את מינוס אינסוף, אנחנו צריכים להכיר קצת יותר את היפ אינקריס קי. היפ, שזה בעצם זה, היפ אינקריס קי, אוקיי? מקבלים A, I וקי. אוקיי, עכשיו מה קורה בהיפ אינקריס קי? זאת השאלה. אז אני לא אגיד את כל היפ אינקריס קי, אבל השורה הראשונה שואלת if key קטן מ-a במקום ה-i, ש-a במקום ה-i זה מה ששלחנו פה, כלומר את סוף הערימה. ומה שמנו בסוף הערימה? את מינוס אינסוף. ואנחנו שואלים האם ה-key שלנו קטן מזה. אם הוא קטן, מה אנחנו עושים? אנחנו נותנים, זורקים שגיאה. Error the key smaller than the current key. לא טוב. ורק אחרת אנחנו ממשיכים. אבל אם שמנו בתוך האזור הזה, שזה בדיוק בנקודה הזאת, מינוס אינסוף, בוודאי שקי לא יהיה קטן ממנו, אז לא תשלח האירור הזה, ונוכל להמשיך עם מה שקורה בתוך insert key, בלי שישלח לנו אירור. וככה, הכנסת המינוס אינסוף כזקיף בתוך הערימה שלנו, בתא נוסף, מונעת את הרצת השגיאה ומאפשרת להיפ אינקריס קי לעבוד בצורה טובה. לכן מכניסים את מינוס אינסוף שם, וזאת הייתה בדיוק השאלה, למה מכניסים את מינוס אינסוף כזקיף במקס היפ אינסרט? כן, למה מכניסים אותו פה בשורה השנייה של הפעולה מקס היפ אינסרט? זה הכל. תודה רבה לכם, כעת לא יהיה ספר של האוניברסיטה פתוחה, אם יש תאיות ובעיות, בבקשה לכתוב, וזהו.